לא, יש על חנוכה, יש חלק על חנוכה, מה? מדקיית אחרוני זמננו, ואני מבקש שנקרא פעם אחת את הגמרא ואת הראשונים בצורה מסוימת, ואחר כך לראות, תודה, ואחר כך לראות את זה בכיוון אחר, ולראות איך אפשר את הדברים לראות גם בצורה אחרת. אז הסוגיה היא מתחילה מדברי הגמרא שכולם מכירים ולמדתם בשיעורים, אבל אני רוצה לנסות לראות איך אפשר לקרוא את זה, איך קראו את זה במהלך הדורות, ואיך אני חושב שאפשר לקרוא את זה וצריך לקרוא את זה אחרת. אז הגמרא אומרת, תנו רבן מצוות חנוכה נר איש וביתו, והמהדרין נר לכל אחד ואחד, והמהדרין מן המהדרין, בית שם אומרים יום ראשון מדליק שמונה, מכאן ואילך פוחת והולך, ותהיה אומרים יום ראשון מדליק אחת, מכאן ואילך מוסיף והולך. ורש"י, כשהוא מדבר על נר איש וביתו, הוא כותב נר אחד בכל לילה, ואיש וכל בני ביתו, סגיל הוא בנר אחד. ומשמעות הדברים שעיקר מצוות נר חנוכה זה נר בכל בית ובית. הדבר הזה מביא את השפת אמת לחקור חקירה. נראה שזה עוד לא משפת אמת, זה עוד בראשונים מופיע, אבל בגדול, הלשון של שפת אמת היא יותר מקובלת, שממנה ככה הוא כותב את הדברים בצורה ברורה. יש לעיין, כן, מקום מספר 3, אי המצווה נר אחד בבית כמו מזוזה וכמו נר שבת, וכל שהדליק לשם שבת, הדליק וכו' וכו', או על אדם ואדם, כאילו. זאת אומרת, בלשון החקירות, האם נר חנוכה זה דין בבית, בחפצה, או דין בגברה, באדם. עכשיו, לפני הכל, יש פה שאלה, תסלחו לי, אני לא מצליח להבין את המילים של השפת אמת. עוד לפני הכל, כל מי שקרא את השפת אמת בסדר אמור לה להתעורר ולזעוק. האם נר חנוכה זה דין בבית כמו מזוזה ולרות שבת? איך ההשוואה ממזוזה לנרות שבת? סתם, בפשטות הדברים, מזוזה זה דין בבית כי יש לו פתח עם משקוף ושתי מזוזות. זה לא דין בבית. זה דין שבבית שיש לו מזוזה ושתי מזוזות ומשקוף, צריך בו מזוזה. אם בבית יהיה מציאות שפתח הבית לא יהיה מזוזות, שתי מזוזות ומשקוף, לא יהיה צריך שם מזוזה. זה לא דין בבית. זה כשבבית יש פתח מסוים, אז דורש מזוזה. אגב, גם נרות שבת. נרות שבת זה דין בבית. ואם אני עכשיו חי באוהל, מה זה בית? אני לא מבין את המילים. אני באמת אומר לכם, בצורה הכי פשוטה, לא מבין את המילים. ואחרי כל זה, מה ואמינה בכלל, אני שואל לשפת אמת, מה ואמינה שנר חנוכה יהיה דין בבית? שצריך בית בשביל נר חנוכה. מאיפה זה מתחיל בכלל? כלומר, כולנו דלים, בכל השיעורים, בעיון, באחרונים ובראשונים, בתשובות, ראיתם, דנים, האם נר חנוכה זה צריך בשביל בית? אני שואל, מה פתאום? מאיפה בכלל זה מתחילה השאלה הזאת? מה? רגע, אתה צודק, אבל אני רוצה, קודם כל לפני המילים, סתם סברה של הראש. נר חנוכה זה זיכרון לנס, פרסום הנס, או המשך במקדש, לא משנה מה תגידו. מה פתאום צריך בית? מה, יעלה לדעת שבשביל אכילת מצה צריך בית? מוזר מאוד, אלא אם כן, באמת נגיד, שהקריאה של הגמרא הביאה את האנשים לנר איש וביתו, זה לא נר איש וביתו, זה נר איש בביתו. אתה צריך להגיד? שמפה מתחילים לדון, האם זה צריך. עכשיו, עוד, יש עוד סיבות, כמה סיבות, נכון? הדיון, איפה מניחים את החנוכיה, מול המזוזה, על שולחן עובד היור, בחלון. כל המקומות האלה מורים שמה, כל הדיונים על הגובה, הכל מדבר ממקום של מרחב של בית. אז אפשר לחשוב, כנראה זה מה שמביא את הראשונים והאחרונים להגיד. שצריך בית, כי אם צריך להניח ממול המזוזה, אז צריך מזוזה. אם צריך מזוזה, זה חייב להיות בפתח של מה? של בית.
או מניחה לשולחנו. זאת אומרת, משמעות הדבר, כמו שאנחנו יודעים שבאמת בהלכה, לא יוצאים ידי חובה על חנוכיות שנוסעות ברכב, על הגג של החבדניקים. למה לא? לכאורה, אם זה פרסום הנס, אז זה צריך להיות הכי פרסום הנס. אלא מה? רואים שכן צריך בית. אז, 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 אז אפשר להתבלבל מאוד ולחשוב שנר חנוכה צריך בית. אתם מבינים מה אני אומר? מבינים איפה זה מתחיל החקירה הזאת? לכאורה אין לזה מקום. בפשטות יש מצווה להדליק נר חנוכה. המצווה על מי? על מי מצוות חלות? על מי מצוות? כשאני אומר עכשיו שמצווה להניח תפילין, על מי זה מדובר? על האדם. ונר חנוכה לא שונה בזה, ויש מצווה על האדם. רק רואים כאילו מהגמרות ומההלכות שהמצווה הזאת, כדי לקיים אותה, צריך שיהיה לאדם בית. תפילין לא צריכים בית. מצה לא צריכה בית. חנוכיה צריכה בית. למה חנוכיה צריכה בית? כי איפה תשים אותה? הגמרה לא אומרת, הוא אומר, תשים אותה בפתח של הבית. מפה באה מחשבה, אני תכף אגיד שאני יודעתי, היא מוטעת לחלוטין, שנר חנוכה זה דין בבית. עכשיו, לפני שאתם יוצאים עליי בכזה, איך אני יכול להגיד דבר כזה אחרי שכולם אומרים דבר כזה, אז אני אראה לכם, מצאתי מקודם, שהרב זילבר, אחד מגדולי האחרונים, פשוט אז נדברו, כותב את המילים האלה מפורשות, שמחתי מאוד, אני יכול להגיד, זה לא אני, זה הרב זילבר, אני רק מצטט לכם. אומר הרב זילבר, אז נדברו בחלק ו' סימן עיני, שכל מי שלומד שדין הדלקת נרות חנוכה קשור עם דין הבית, אין לו שום בסיס. אך הוא כתב. אז אני יכול להגיד, זה לא אני, זה הוא. אבל אני חושב שהוא צודק. אני חושב שהוא צודק. אני חושב שהוא לא רק שהוא צודק, זה כל כך לא מסתבר, ותכף אני אפרק לאט לאט, איפה כולם נפלו בטעויות בהבנה. אני אוכיח לכם את זה לעניות דעתי באופן שאי אפשר להבין אחרת. בסדר גמור. אדם בדרך כלל חי בבית. תכף נדבר. אני רק רוצה להביא, הפנינה לך ככה הוא מביא, נחלוקו הפוסקים בשאלה אם חיוב הדלקת נרות חנוכה קשור לבית, וכו' וכו', ולכן יש בספק, מי שאין לו בית, ידליק נרות בלא ברכה. למשל, יוצא לטיול בחנוכה וישן בסתות ובדרכים, ידליק נרות בלא ברכה. זה לא לפסוק. טוב, אולי אפשר להגיד שזה הבית של החנוכיה, של הרוע. יכול להיות, אבל זה... אז אני רוצה להוכיח לכם, קודם כל, לפרק את זה לאט לאט. מצוות נר חנוכה, נר איש וביתו. מה כוונת חז"ל בגמרא כשהיא אמרה נר איש וביתו? כשהגמרא אמרה נר איש וביתו, מה התכוונה? נר לאיש, לכל הבית. במקום בית, תגיד מה? נר איש ומשפחתו. נכון? הדבר הראשון שאנשים קראו נר איש וביתו, זה נר איש בביתו, זו טעות. איך אני יודע? קודם כל, פשט הגמרא עצמה, נכון? מצוות חנוכה נר איש וביתו. והמהדרין נר לכל אחד ואחד, איזה אחד ואחד? מבני הבית. כלומר, נר איש וביתו, הכוונה היא נר אחד לכל משפחה. והמהדרין נר לכל אחד מבני המשפחה. זאת אומרת, נר איש וביתו בהכרח, בפשט של הגמרא פה, זה לא בית פיזי גיאוגרפי, אלא משפחה. מאיפה חז"ל לקחו את זה? אז רבותיי, מי שיש לו פה תנ"ך, שיפתח בעשרות מקומות בתורתנו הקדושה שכתוב את הביטוי משפחה בבראשית כשנוח נכנס הוא וביתו אל התיבה זה הוא משפחתו ויש לי עשרות מקומות חיפר בעדו ובעד ביתו זה בעד בעדו ובעד משפחתו יש בלי סוף בית בתנ"ך זה תמיד יהיה משפחה. אז גם לשון המקרא, בית זה משפחה. גם עצם הפשט של הגמרא פה, הבית פה זה משפחה. עוד מקור,
בגמרא נוספת, במקום מספר 10, אני לא יודע כמה הספקתם לראות, הגמרא בדף למד, בראש השנה, מביאה פה, מיטיב רבה, תקיעת ראש השנה ויובל, דוחה את השבת בגבולין, איש וביתו. מהי איש וביתו? ממש, הגמרא שם, מה זה איש וביתו? שמה תאמר, זה איש בתוך המסגרת של הארבע כתלים שלו, אומרת הגמרא, איש ואשתו. איש וביתו, זה איש ואשתו. שאת הגמרא, אית את תמים מחייבה, הרי זה מצווה שיש בגמרא, תקיעת שופר ביובל, זה מצווה שיש בגמרא. אי אפשר להסביר פה איש וביתו, איש ומשפחתו, איש ואשתו, כיוון שזה נופל על עובדה שמצוות עצמה גמרא. אז כאילו, משנה הגמרא את ההסבר, אבל הגמרא לא אומרת, כסל כדעתך, איש וביתו, איש ואשתו, לא. באמת איש וביתו זה איש ואשתו. פה זה לא מסתדר לנו, כי זה עומד בסתירה מול מצוות עשי זלמן גרמה. זאת אומרת, גם האמוראים בגמרא ידעו להגיד שכשאני אומר איש וביתו, אין הכוונה בית גיאוגרפי, אין הכוונה קטלים, אלא הכוונה היא משפחה. אז גם לשון הגמרא שלנו, פשטות, קריאה פשוטה, זה איש וביתו, זה איש ומשפחתו. גם לישנה של התורה, איש וביתו, זה איש ומשפחתו. גם הגמרא מפורש בראש השנה, איש וביתו זה איש ואשתו. אז איך אפשר עדיין לחשוב שאיש וביתו זה הקטלים? אז בואו נראה את הרמב״ם, שגם בו אנשים נתלים. אומר הרמב״ם, מקום מספר 5, כמה נרות הוא מדליק בחנוכה? מצוותה שיהיה כל בית ובית מדליק נר אחד. פה ככה אפשר מאוד בקלות לחשוב שהרמב"ם מתכוון להגיד בית ובית, שבכל בית נדלק נר. כלומר, שנר חנוכה זוקק שיהיה בית. אבל זה אם אתה לא מסתכל על המשך דברי הרמב"ם. הרמב"ם אומר שיהיה כל בית ובית מדליק נר אחד, בין שהיו אנשי הבית מרובין, ובין שלא היה בו לאדם אחד. שוב, אז מה הרמב"ם אומר? מה זה בית ובית? שיהיה כל בית מדליק. מה? מצווה שיהיה כל בית ובית מדליק נר אחד. בית מדליק נר, ריבונו של עולם. האדם מדליק. מה זה כל בית ובית? כל משפחה ומשפחה. רגע, אחר כך אני אחשוב מה אנחנו חושבים על זה. קודם כל אני רוצה לפורר את הטענה הזאת שאני לא מצליח להבין אותה. איך? מה, אתה מדליק בשביל הבית? הכל יכול להיות, אבל אז מה מסתבר? מה הסברה? מה? אז אני אומר, הרמב״ם, ברור שהלשון של הרמב״ם אי אפשר להגיד שהוא התכוון בית, זה דין בבית. למה הוא קורא לזה בית ולא משפחה אגב? כי כתוב נר אחד, מה? למה? לא, מדליק נר אחד, בין שהיו אנשי הבית מרובים, בין שלא היה בו לאדם אחד. כלומר, מה? מצוותה שיהיה כל בית ובית מדליק נר אחד, שבכל בית יהיה דלק נר אחד. אבל לא מצד הבית, אלא מצד המשפחה. נכון, אז הוא אומר, הנה חינמי, זה פשוט שמדליק אחד. אבל הוא אומר, המצווה היא לא לפי מספר אנשי הבית, בין אם אדם אחד, בין אם עשרה. מה זאת אומרת כמה משפחות? כי הם שויים, זה דין אחסנאי. משתתפים בפריטי, סתם הוא לא יכול, אם הוא חלק מהמשפחה, אם הוא חלק מהמשפחה, שואל שאלה, אם עכשיו גרים באותו בית שתי משפחות, מה הדין? תלוי, אם הם חולקים את כל האוכל וכו' וכו' והם מתייחסים כמשפחה אחת, הם לא צריכים להשתתף בפרוטה, הם שותפים בהכל. אבל אם הם שונים אחד מהשני, מה? לא, הם לא צריכים נר אחד, הם צריכים להשתתף. כל אחד צריך שיהיה לו נר. נר אחד, אבל זה כאילו שתי משפחות באותו נר. אבל כל משפחה צריכה נר. כל משפחה צריכה נר. לא צריך שעדיק שתיים, כי יש לי אפשרות ששתם ישתתפו ביחד. אבל זה בעצם שתי נרות. כל אחד שם את החלק שלו בנר. רגע, הוא שר...
בגדול כן, נדבר על זה, תכף נגיע לאחרוני פה. לצורך העניין, במקשר לרבי זירא, בתורך סיני. כן. אם לצורך העניין, רבי זירא היה עם משפחתו שלו, שהוא היה עם משפחה, אז הוא היה צריך לתת, רק הוא התכתב בקבוצות? לא הבנתי את הסוגיה, לא יודע שאלה. באמת, עכשיו... משפחה של רב ששת נמצאת במקום אחד. רב ששת במקום אחר, עם משפחה אחרת. זו השאלה? אני אומר, משפחה שלמה שמתעסנת את זה מישהו. נו. עכשיו, אין להם בטח בפני עצמו. האם כל אחד ואחד מבני הבית צריכים להשתתף בפרוטה? כל אחד מבני המשפחה. או שרק האבא של המשפחה. לא, זה מה שהוא שאל. אבא של המשפחה. לא כל אחד מבני המשפחה צריך. נר לכל בית ובית זה נר לכל משפחה. נקרא לזה ככה. והמשפחה יוצאת על ידי ראש המשפחה. יש שאלה אחרת, שנדון בתכף, ואני חושב שזה עיקר החידוש שאני רוצה לברר, אחרי שאני... יפורר את זה שלא צריך בית לנר חנוכה, אלא משפחה. האם, וזה, נראה את זה תכף באחרונים, הגעתם עד הסוף? התז, במקום מספר 11, ראיתם אותו? איזו בתז, יש פה שאלה מעניינת. יש מחלוקת בין התז לבין הרשל, הים של שלמה, בשאלה אם אדם... אשתו נמצאת בבית שלו, והוא נמצא במילואים. אשתו מדליקה בבית, בברכה. כל המשפחה צריכה לצאת ידי חובה. האם הבעל יכול להגיד לאשתו, תקשיבי, אני לא רוצה לצאת ידי חובה בברכה שלך, אני רוצה להדליק לבד. האם מותר לו או אסור? כן, בואו עכשיו נדון בסברות. רגע, כתוב. אתם רואים, מקום מספר 11. בתרומת הדשן, הוא מביא את זה קודם כל מהראשונים. בתרומת הדשן, סימן קוף א' כתב, אח סיני שהוא נשוי, שרוצה להדליק בברכה חוץ לביתו, כתב גדול אחד שרשאי לעשות כן. זאת אומרת, הוא נשוי, יש לו אישה, והוא אמור לצאת ידי חובה עם אשתו. היא מדליקה בבית שלה, בבית שלהם, סליחה. והוא במילואים עכשיו. והוא רוצה להגיד, אני מתכוון לא לצאת ידי חובה, ואני רוצה להדליק בנפרד בברכה. כתב גדול אחד, ככה הוא כותב, שמותר. דף אגב, דיינו בגמרא, כיוון דנסיב נא אמינא אשתא ודאי לא צריכה, היינו דלא מחויב. אבל היא באה עם מצי להדליק, לא היה ברכה לבטלה, דבר בכלל, המהדרין. מה אומר אותו גדול אחד? נכון שרב ששת אומר, כשאני הייתי צעיר, השתתפתי בפרוטה, אבל עכשיו כשאני נשוי, אשתי מוציאה אותי ידי חובה. זה למי שרוצה לנהוג ככה. ומי שלא רוצה לנהוג ככה, מי שלא רוצה לנהוג ככה, יכול. למה? כי אנחנו יודעים שיש מה דין מהדרין ומהדרין ומהדרין. נכון? דין מהדרין זה שכל אחד ואחד מדליק. האם בבית, אדם, משפחה נמצאת בבית, בסדר? הבעל מדליק לבד. האישה מדליקה לבד, בברכה. מותר להם? מותר או אסור? מותר. למה דין מהדרין? אז אומר אותו גדול, זה לא שונה אחד מהשני. מה זה משנה? בתוך הבית, הוא יכול להדליק בנפרד ובנפרד? יכול. אז למה בחוץ, כשהוא מחוץ לבית, לכאורה גם הוא יכול להגיד, אני לא רוצה לתת לחובה, ותדליק, סברה פשוטה, נכון? רגע, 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 בואו, עזוב שנייה, מי לפי מה. בעיקרון, בפשטות, עכשיו סברה פשוטה, אומר אותו גדול, זה לא שונה מדין מהדרין בתוך הבית. ככה אומר. לא רוצה, רוצה לברך. התאמן כל השנה על הברכה, לסלסל. הוא רוצה גם לבד. מה אכפת? רוצה, כן. הוא לא רוצה לקחת סופגניה. הוא רוצה להרגיש שיש לזה הצדקה לסופגניה שלו. תאמן על הכוונות. וגדול אחד כתב, גדול אחר, שהואיל ולא צריך, כן, הוא לא צריך, הוא פטור. אז הוא נקרא הדיוט אם יעשה. וכל שקד הברכה לבטלה. לא תגיד, זה אפילו אתה עושה ברכה לבטלה. כיוון דלא אשכחן מהדרין זה בתלמוד. כלומר, לא מצינו כזה מקרה בתלמוד. הוא משיג בתרומת הדשן, לשפיר מקרא בכלל המהדרין, לחייך יש שידור בנר לכל אחד ובית אחד, חנם יש שידור בנר לאיש ונר לאשתו בשני מקומות. תרומת הדשן מכריע שמותר להגיד שאני במילואים מדליק בברכה ועד בבית מדליק בברכה. ורשל כתב בקיצור פסקיו, הים של שלמה, וזו לשונו, ואיש ואשתו ודאי מספיק להם נר אחד, ואח סיני הנשוי,
אם אינו יודע שאשתו מדליקת עליו, יכול להדליק ולברך. אבל אם יודע בבירוש שהיא מדליקת עליו, אין לו להדליק. אם לא שהוא בבית יחידי, משום מה רואה ידליק, אבל לא יברך. זאת אומרת, הים של שלמה חולק. והוא אומר לו, אם אתה לא יודע מה אשתך עושה, טוב, אז לא, אז תדליק בברכה, כי אתה לא יודע. אבל אם אתה יודע שהיא מדליקה, אתה לא יכול לצאת לחובה, אתה לא יכול להתכוון לצאת לחובה, אסור לך. זה ברכה לבטלה. התז מסכים עם השיטה של תרומת הדשן, שהוא יכול. ויש פה שאלה, מה הדין במקרה הזה? מה סברת המחלוקת? למה, באמת לכאורה צריך להסביר את זה, למה בתוך הבית זה בסדר? אבל אם הוא בחוץ, יש סברה שהוא לא יכול לצאת, להגיד, אני לא רוצה לצאת בדיוק. לכאורה, הסברה של תרומת הדשן מסתברת מאוד. אם בתוך הבית אתה יכול, אז גם מחוץ לבית אתה יכול. להגיד, כמו שהרש"ל אומר, זה קצת מוזר, נכון? כן. אוקיי. אז למה? אז אני מאוד אוהב שאתה חוזר לנקודה הזאת, אבל חסר פה את ההגדרה הלמדנית. העיקר חסר מהספר. למה בתוך הבית אני יכול להחליט שאני לא יוצא ידי חובה עם אשתי, ומחוץ לבית אני לא יכול? רגע, אתה מבין את השאלה? את זה אני רוצה להבין. פה, יש פה איזה משהו שהוא הרבה מעבר ל... כי הרבה אחרונים ירצו להסביר שזה מחלוקת בשאלה אם זה דין בבית או דין באדם. מנדה אמר זה דין בבית, אז הוא יצא ידי חובה, הוא לא יכול להתכוון לצאת ידי חובה. ומנדה אמר זה דין באדם, הוא יכול בעצמו. אני חושב שזה לא מסביר שום דבר וכלום, וזה עוד פעם חוזר להבנה שיש הווה אמינא שנר חנוכה הוא דין בבית. זה אני לא מקבל. רגע, ואם אני לא מקבל את זה, אז אני לא יכול להגיד שהם נחלקו בסוגיה הזאת, כי אני לא רוצה להעמיס על מישהו משהו, אני חושב שזה, כמו שאמר הרב זילבר, אין לו שום מקור. אני לא רוצה להגיד דברים יותר בוטים. אבל צריך לתת פה איזו הגדרה יותר עמוקה. אז רגע, שנייה. בוא נעשה רק, נעצור רגע, נעשה רגע סדר לטובת כל מי שאיבד אותנו, ונתקדם הוצאת, ואז נשמע גם מה יש לכם להגיד בעניין. מצוות נר חנוכה, דנו בה האחרונים וגם מן הראשונים, האם זה דין בבית, כלומר אדם שאין לו בית לא יכול להדליק נר חנוכה, נגיד רכבת, אונייה, נראה תכף דברי רש"י, חיילים בשדה, מטיילים בשטח, לא יכולים להדליק נר חנוכה כי אין להם בית, או שזה דין וחובה מוטלת על האדם. טענתי שכל מה שבונים טילי טילים על הלשון ביתו, זה מופקע הן מלשון התורה, שביתו זה משפחתו, אין מעצם הסוגיה שרואים שנר איש וביתו, זה הכוונה נר איש ומשפחתו, אין מהשוואה לגמרא מסכת ראש דף למד, שכותב מפורש מהי איש וביתו, זה איש ואשתו, ולכן אני לא יכול לתפוס, ואני מזדהה עמוקות עם דברי הרב זילבר, שלא יעלה על הדעת שנר חנוכה זוקק בית במובן המרחב, המקום שלו. לא נתפס בעיני, לא מצליח להבין מאיפה זה בכלל מתחיל. עכשיו, על גבי זה, אני רוצה להגיד מה זה כן. ואת זה אני רוצה דרך ניסיון להביא את מה שמובא באחרונים בשאלה הלכתית מאוד פשוטה. האם אדם שנמצא מחוץ לבית יכול להתכוון שלא לצאת לידי חובה בברכת אשתו ולברך בנפרד? אמרנו שבצורה פשוטה הסברה הנותנת היא שהוא יכול. כיוון שזה לא גורע, זה לא יותר גרוע מזה שאדם בתוך ביתו יכול לברך ואשתו לברך. אז צריך להסביר למה בתוך הבית זה לגיטימי, ומחוץ לבית זה לא לגיטימי. זה עד כאן האם. נוסיף על זה עוד משהו, בסדר? זה
קודם כל, דין אחסנאי, במקום מספר 9, את דברי הר"ן, שהוא מביא, אמר רב ששת אחסנאי חייב בנר חנוכה, זה הלשון בגמרא, נכון? אז כולם שואלים, פשיטא מהו דתימא, כמו שתגיד אחסנאי חייב בתפילין, אחסנאי חייב במצה. אז אומר הר"ן, אורח, אף על פי שאין לו בית, חייב בנר חנוכה. דלא תימא, שלא תאמר, דין נר חנוכה כדין מזוזה. שלא תגיד את זה. מה שהר"ן לא כותב, שוב, זה למה יבוא מינה להגיד את זה. כמו שאני לא אכתוב שדין נר חנוכה, שאדם אחסנאי חייב במצה. לא יהיה כתוב בגמרא דבר כזה. אז למה כתוב שאחסנאי חייב בנר חנוכה? זו שאלה לכאורה על מה שאני אומר, כי לכאורה כמו שאני אומר עכשיו. אז אומר הר"ן שלא תגיד שאחסנאי אין לו בית. אז הוא כמו שהוא פטור במזוזה, הוא פטור בנר חנוכה, לא כך. אני שואל, א', מי חשב שכן? ב', כן, אם לא, אז אם הווה אמינא היא שהוא פטור, למה למסקנה הוא חייב? מה אני נפשך אני אומר? אם יש הווה אמינא כזאת שאורח פטור מנר חנוכה, בסדר? אז למה בסוף הוא חייב בנר חנוכה? האם זה בגלל, הר"ן טוען שזה בגלל שהיינו אומרים שנר חנוכה זה דין בבית? אז זה בא מסקנה עכשיו, זה לא דין בבית, אלא מה דין באדם. אז לכאורה, אין שאלה. כל השיעור, כל מה שכתבו הראשונים והאחרונים זה דין בבית. יש פה גמרא שאומרת הפוך, נכון? אני כאילו, אני לא מצליח להבין אם אתם איתי או לא. אם זה, כתוב בגמרא, אחסנאי פטור חייב בנר חנוכה. יש כוח, מה חשבתי אחרת? הגיע החנוכה, צריך נר חנוכה. אחסנאי חייב בשמירת שבת. הרי זה דין בזמן, חנוכה זה חנוכה. הגיע חנוכה, תדליק נר, שבת שלום. תאכל סופגניה, אני אומר הסיפור, הכל טוב. מה זה קשור לפני, חי עכשיו. זה גם שונה מדין רואה, כי הוא לא... רגע, רגע, שנייה הרואה, שנייה הרואה. הרואה זה הדבר הרביעי. שנייה הרואה, רגע. הבנתם את השאלה? אני לא מבין. מה חשבה הגמרא, שלמה אחסנאי פטור? ולמסקנה, למה הוא חייב? רגע, רגע, אני אפשר שאתם עונים תשובות, אתם מבינים? אני רוצה שתבינו רק את השאלה קודם כל. הר"ן תלה את זה בחקירה אם זה דין בבית או דין באדם. אני חושב שזה לא נכון. סליחה מכבוד הר"ן. כי לא, זה לא כתוב בגמרא, ולא, לא, אז לכאורה זה לא מתחיל כל החקירות, אז כל מי שאמר זה דין בבית, אז הוא מה, הוא חולק על הגמרא עצמה? לא יעלה על הדעת שיש סוגיה מפורשת שאומרת שזה דין באדם, והמשיכו להגיד ראשונים זה דין בבית, נכון? זה תסכימי לי. אלא משהו אחר צריך להיות. רגע, רגע, שנייה, עוד נקודה אחרונה, זה דין הרואה. בסדר? אני שמח שאתם, יש לכם מה להגיד, אני גם רוצה לשמוע מאוד, אבל רק אני אעשה, לסגור את הפינות. דין הרואה. דין הרואה מופיע במקום מספר 12, בעמוד 4. אמר רב חייא בר רשי, אמר רב, המדליק נר של חנוכה צריך לברך. ורב ירמי אמר, הרואה נר של חנוכה צריך לברך. מה, כאילו... מה זה? הוא חולק עליו, הוא מוסיף עליו, מה זה כוכבית, הערות קטנות, באותיות הקטנות, לחוזה, מה? מה? איך להבין את זה? אז רש"י אומר, הרואה, העובר בשוק ורואה באחד החצרות דולק. מצאתי בשם רבנו יצחק בן יהודה, שאמר משום רבי יעקב, זה לא הוזכר ברכה זו, אלא למי שלא ידליק בביתו עדיין, או ליושב בספינה. כלומר, דין הרואה, אומר רש"י, צריך להבין את הרש"י הזה לעומק, אבל בגדול אומר רש"י, זה לא חולק, אלא מדליק נר חנוכה צריך לברך, ומי שלא מדליק נר חנוכה, אז מי שרואה, אגב, זה לשון של חיובית, או אם אתה כבר רואה? הוא צריך לחפש עכשיו נר חנוכה, הרואה נר חנוכה, צריך לחפש נר חנוכה? לא, אם עברת, ראית, ולא הדלקת, או לא תדליק, אז תסתכל ותברך. רגע, קודם כל, אתם מסכים איתי שזה מוזר מאוד, נכון? זה דין מיוחד מאוד, וכולם דנים בזה, איך? פתאום הרואה נר חנוכה צריך לברך. איזה דין זה? באמת, מה יש בזה? איך אפשר להבין את זה? אתה רוצה שנר חנוכה יהיה פרסום מניסן, אני מבין.
מה אני צריך לברך על זה? מאיזה דין אני צריך לברך על זה? זה מאוד ייחודי בכל המצוות. כאילו תקנו חז"ל, תקנה מיוחדת. נכון? זה תקנת חז"ל, דרבנן להדליק נר חנוכה, ותקנו עוד תקנה. שמי שלא מדליק, יברך על הראייה. למה? מה? לא הבנתי. אז מה חייבות הנס? זה לשון אחרת, אבל עם פרסום הנס. מה חייבות הנס? מה זה קשור לברכה עכשיו? אם אני לא יכול להדליק, אדם עכשיו לא יכול לאכול מצה. למה? יש לו רגישות לגלוטן. ועוד לא המציאו מצה של כוסמין. אז מה, הוא יסתכל עליו ויגיד שעשה ניסים אבותיהם במזמן הזה? לא, זה אוכל את זה. אבל אני לא מדליק, אני לא יכול להדליק. אז מה אני אברך? לא יכול להדליק, לא יכול להדליק. עבר בזמן, לא יכול להדליק. יש איזה מקום שמישהו לא יכול לעשות משהו, אז מצאו לו צורה אחרת לעקוף את זה? לא יודע, לא מכיר. זה מוזר. זה לא שאני יודע, אתם יודעים שיש ברנקה, אבל להדליק אתה לא, מי שאלה קורה, אבל לא יודע, אבל זה הכל שעשה ניסים. אני מבין, למה לברך? למה לברך אבל? מה? אני חושב שהגמרא דווקא חולקים על אנשים. אתה יש שם אמרם, המדליק זה דבר, אז אני אומר, לא, זה לא מבין שאני מדליק מחנקה, אתה אומר, רבי ירמיה אומר, הרואה, רבי ירמיה אומר, קודם כל, הראייה, המרכז זה הראייה. אשתא דאתי תלאחי, גם הדלקת, תברך על ההדלקה. אתה כאילו אומר, הפוך על הפוך. עיקר העניין זה לא להדליק, עיקר העניין זה לראות בכלל. מה לעשות? מישהו צריך שידליק, אז אתה תדליק, אז כבר תברך. זה הערה מעניינת, אבל קצת... זה לבוא מאוסטרליה, כאילו, אתה... לא, בסדר גמור, אני... מה, רגע, אתה יודע מה? זה אתה אומר מה שההסבור של הגריז. אוקיי, בסדר. שומע, מה עוד? אני אומר שהעניין הוא להתחבר למשפחה. אז אתה יכול לחשוב שאתה יכול להתחבר דווקא למשפחה שלך. אז הגמרא מחדשת, היא אומרת, גם למשפחה של מי שעובר אתה יכול להתחבר. זה גם מחבר אותנו לבוקה של מי שעובר. אתה יכול להתחבר גם למשפחה של אנשים אחרים שמדליקים נר, ואתה יכול לברך על זה גם. אפילו שאתה לא המשפחה שלך. זאת אומרת, זה כאילו עניין של התחברות. כן, זה לכאורה, טוב, אוקיי. אז באמת אמרתי לכולכם דברים מאוד יפים ונכונים. בואי ננסה להפוך את זה לאיזה חטיבה אחת. אמ...
קודם כל אנחנו יודעים שמי שרואה ומברך, זה מי שלא יכול להדליק בעצמו מאיזושהי סיבה. ככה מביאים רוב הראשונים, גם הר"ן בשבת, גם הראש, גם רבני ירוחם, גם בעל האגודה, גם הריד, שמדובר בן אדם שעכשיו מאיזושהי סיבה לא יכול להדליק. וחז"ל אומרים, אתה לא יכול להדליק, ולא מדליקים עליך, אז כשאתה רואה תברך. אגב, גם נרות בית הכנסת מופיע גם בבודרהם, גם בספר המכתם, ועוד ראשונים, שהסיבה שמדליקים נרות חנוכה בברכה בית הכנסת, שכידוע, הרבה פקפקו על זה, עד כדי כך שאפילו בחתם סופר בתשובות, כותב שלא לברך על זה, להדליק ולא לברך וכו'. בראשונים, משמעות הדברים זה הסיבה שמדליקים בנר חנוכה בית הכנסת, זה למי שאין לו אפשרות להדליק. והעולה מהדברים, ואני מאוד מסכים עם מה שאמרתם, אני חושב שזה מאוד, אותי זה מאוד שמח, א', שאתם אומרים את זה עכשיו, לי לקח כמה שעות, אבל אתם, ידוע, אמרתי לכם, אתם יותר חכמים ממני, אז זה לוקח יותר זמן, יותר חכם פחות זמן. שנר איש וביתו, צריך לחזור לשורש, זה בהכרח נר איש ומשפחתו. ובחנוכה מתחדשת שיש חובה לאדם להיות מחובר למציאות של משפחה. עכשיו, הצורה הפשוטה, זה נר איש וביתו בבית. יש בית, הבית הוא מקום ההתכנסות המשפחתית. בית זה יכול להיות קרוון, כמו שעבדכם הנאמן גר, זה יכול להיות אוהל, זה יכול להיות בלוקים, זה יכול להיות כל מציאות שבה המשפחה מתכנסת, וזה הבית שלה. כן, אני מאוד אהבתי פעם, הייתה לך בני פעם, סיפר שהוא היה... ירח פה חבר'ה באברכייה, אבל זה, שאלו אותו מתי אתה הולך לבנות בית. אז הוא אומר, אני את הבית שלי בניתי, אני התחתנתי, ויש לי ילדים. אתם שואלים מתי אני אשים לעצמי קורת גג מבלוקים? זה, עזרת השם, או כן או לא. בית זה לא מבנה גיאוגרפי. בית תמיד בתורה ובחז"ל זה יהיה המשפחה של האדם. נקודת ההשתייכות של האדם. ולכן נר איש וביתו, המצווה של נר חנוכה, זאת צורת המצווה, גם אחרי שיש מהדרין, מהדרין למהדרין. מצוות נר חנוכה, איש וביתו. זה הכותרת של התורה, כותרת של חז"ל. זה הכותרת, מצוות חנוכה. מה צורת נר חנוכה? זה איש ששייך למערכת שנקראת משפחה. נקודת השתייכות. תרצו רשות היחיד. עכשיו, יש מהדרין. נר לכל אחד ואחד. תרדין, כשברוך הוא מברך את אברהם אבינו, כה יהיה זרעך, הוא מברך אותו בשתי ברכות. שתי דימויים יש. חול הים, ו... כוכבי השמיים, כוכבי הרקיע. למה? כיוון שיש שתי תנועות אצל האדם היהודי. יש תנועה של עפר הארץ. מה הערך של גרגר חול? כלום ושום דבר. מה הערך של מיליארד גרגרי חול? שפת ים, אחלה מקום לבקר בו. גבול שם לים. כלומר, יש צד שבו משמעות של כל אחד ואחד מאיתנו זה רק שהוא מחובר אל השני ואל השלישי ולכללות עם ישראל. אבל לעם היהודי יש עוד צד. וזה כוכבי השמיים. מה קורה כששני כוכבים מתחברים? קטסטרופה. אסון דרמטי. יש לנו צד שהוא חשוב לא פחות, שעם ההבנה שאנחנו צריכים להיות מחוברים, אנחנו חייבים להיות גם כוכבים עצמיים. ולכן באה התורה ואומרת, באים חז"ל ואומרים, בתוך הבית, מתוך ההבנה שאנחנו משפחה, יש צד גם להבליט נר לכל אחד ואחד. יש כוח בתוך הבית, זה מצוין מאוד. זה הכי טוב. זה מהדרין. כי זה נותן מקום לכל אחד ואחד. זה נפלא ברמב״ם, שמי נותן מקום לכל אחד ואחד? בעל הבית. לא אתה תדליק פה, אתה תדליק כל הרסים מה שהוא רוצה. אתה מקבל את המשמעות מתוך הבית. לא בניגוד לבית. בעל הבית נותן לך מקום.
לא אני עושה דין לעצמי עכשיו. זה הרבה יותר עמוק. שהכוח שלי בא על ידי ביטוי מזה שבעל הבית, שבאופן עקרוני, מוציא אותי בנר אחד ידי חובה, אומר לי, לא, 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 אני רוצה להבליט ולתת לך את האור שלך. זה נפלא. זה מהדרין. מהדרין להמהדרין. זה גם להבין שכל יום יש מקום, לא משנה, רגע, זה כבר לא קשור לסוגיה של עכשיו. עכשיו, יש כל מיני מציאויות חריגות. יש אנשים שלא נמצאים עם משפחתם בחנוכה, לא נמצאים בביתם. בעיקרון, הם יכולים לצאת ידי חובה בווי-פיי. הבית ממשיך איתך גם כשאתה לא נמצא שם. אתה, גם כשאתה במילואים, אתה אבא לילדים שלך, ובא לאשתך, והראיה שהם מרגישים מספיק בנוח להתקשר אליך, לשגע אותך, ואתה לא איפה שלא תהיה, באיזה מציאות שלא תהיה, אתה יוצא ידי חובה. יש שאלה, אבל יכולים לקחת את זה עכשיו, היא לא מתחילה בעיניי, אבל בגדול, מה קורה כשהמשפחה גרה בפה, והאבא נסע לנסיעת עסקים באוסטרליה, שיש הפרש של יממה. אז זה פשטות, אני חושב שכדעת כפוסקים, שהוא יוצא מהבית. הוא יוצא... החובה היא לא על האדם, החובה היא על ההשתייכות של האדם למשפחה שלו. אז הוא יוצא את החובה, בווי-פיי כזה. עכשיו, מאוד מובן, למה יש דעות שכשהאדם הוא נמצא מחוץ לבית, הוא לא יכול להגיד לאשתו, אני לא יוצא ידי חובה דרכך. כי כשאתה בתוך הבית, אז הבית, המרחב מעיד על זה שאתם משפחה. ואז יש מקום לכל אחד גם להקליט את המקום שלו. וזה בסדר שאתה תדליק והיא תדליק. אבל כשאתה מחוץ לבית, ההפך, ההשתייכות שלך היא לתוך הבית. במה אתה שייך לבית? בנקודת הזמן שנר חנוכה, אם עכשיו אתה תגיד, אני לא שייך אלייך, אני לא יוצא ידי חובה איתך, אתה מפקיע את הגדר של בית. כי יש בית שהוא המרחב של הבית, הגיאוגרפי, שהוא מכנס את כולנו למקום אחד. ואם יש את הבית הזה, אז אני יכול בפינה הזאת ואת בפינה הזאת, הכל בסדר. כי יש את הבית, יש את הסוגניות שאחרי. יש את ה... לשיר אחר כך. יש את הבית, את ארוחת ערב. אבל כשאני לא בבית שלי, אז אני להפך, אני חייב לצאת ידי חובה דרכך, כי אז אני שייך לבית. אבל אם אני גם לא פיזית בבית, וגם אני אומר, אני לא יוצא ידי חובה, זה בעיה הוא מאחרון. מה? ההשתייכות שלי לשם. ויפה אמרתם, גם בדין הרואה זה מאוד מאוד מובן. דין הרואה הוא חידוש עצום בחנוכה. הוא לא קיים בכל התורה כולה. שיש חובה בחנוכה, בגלל המשמעות של חנוכה, שאני משוייך למישהו, שאני משוייך לאיזה בית, שאני משוייך לאיזה ציבור, אז גם אם אין לי בית, יש לי בית כנסת. גם אם אני לא, אם לא מדליקים עליי בבית, אם מדליקים עליי, אמרנו לכם, הראשונים, אם מדליקים עליך, אתה לא צריך לברך, לא, אסור לך לברך. אם לא מדליקים עליך, זאת אומרת, אין לך בית, לא במובן הגיאוגרפי, ולא במובן החברתי, אין מישהו שאתה שייך אליו, אתה צריך להשתייך למישהו. איך? תראה נר חנוכה תברך. אז זה רק מי שלא מברכים עליו בשום מקום. רק למי שלא שייך. למה? כי ההבנה היא שחנוכה זה המקום של השייכות, של הפרט אל המכלול הציבורי. בעיקר הגרעין המרכזי זה המשפחה, נר איש וביתו. לא נר איש וביתו, נר איש ומשפחתו. נר איש וקהילתו. אבל אתה לא לבד. אתה לא לבד. יוון, החושך המרכזי שלה, היה, יוון זה אותיות נוי, שימו לב, זה אותם אותיות. זה כל דבר באופן עצמאי, באופן
יחידני, הבלטת הישות העצמית. יש משהו בעם ישראל שקורא קריאה אחרת, שאנחנו חלק ממשהו. אנחנו חלק, אנחנו מקבלים את הכוח שלנו מהמכלול. ולכן אני צריך בנר חנוכה תמיד להשתייך לאיזשהו מרחב. אם זה המרחב הגיאוגרפי, אם זה המרחב המשפחתי, כמו שאמרנו בווי-פיי, ואם זה המרחב הקהילתי, כמו בית כנסת, כמו דין הרואה, שבסוף מחבר אותי למקום מסוים. ולכן, פשוט בעיניי, כמו שגם אומר, כתוב, מביא המהרש"ם בחלק ד' ועציץ אליה זו חלק ז', שהאדם שהולך לטייל ואדם שבשדה, בוודאי שהוא מדליק נר חנוכה ומברך. פשיטה. לא יעלה על הדעת שאם אין לי מזוזה, אין לי משקוף, אני לא מדליק נר חנוכה. זה דין בזמן. מגיע חנוכה, מדליקים נר חנוכה. זה דין במציאות. אם כל המשפחה עכשיו נוסע, אז כאן יש פלפולים, אם הוא נוסע ברכבת, אז הוא כבר קנה את הכרטיס, אז הוא שכר לו את המקום, לא צריך להגיע לזה, זה מקומך, לפה אתה שייך. אם משפחה עכשיו נוסעת עם קרוון, ברחבי הארץ, עושה טיול, אז היא לא מדליקה נר חנוכה? גם אם אין מזוזה שם. גם הפתח הזה לא ראוי למזוזה. לא בגלל שהם הזכירו את זה וזה הבית שלהם. כי עכשיו יש פה, עכשיו מדליקה נרות חנוכה. לכן אני חושב, אבל ההשתייכות צריך להיות איזה מרחב שהוא ברור יותר. אני לא מתעלם מזה שכתוב שבהדלקות הציבוריות לא יוצאים ידי חובה. שוב, עוד פעם, אם אדם מדליק בבית כנסת, אבל אחר כך הוא הולך הביתה להדליק, אז הוא מברך עוד פעם, למה? כי הוא לא יצא ידי חובה פה. למה הוא לא יצא ידי חובה? למה זה לא טוב פה? כי יש לך את הבית שלך. יש סדרי עדיפויות, מה זה הבית? אם אדם עכשיו נמצא פה ואין לו בית, אז הוא יוצא ידי חובה. זאת אומרת, יוצא מזה דבר מעניין. הוא שאין לו בית, נמצא בבית כנסת, יוצא ידי חובה. והוא שמברך לא יוצא ידי חובה. למה? כי הוא אין לו בית, אז זה המרחב השתייכותי שלו. אבל הוא שיש לו בית, אז הוא יוצא ידי חובה בבית. אתה לא עושה החלפות. יש קומות, נער איש וביתו. על גבי זה יש כל מיני יוצאים מן הכלל, אבל עיקר העניין זה חובת ההשתייכות. זה יוצא נפלא מאוד להסביר באמת למה בתוך הבית אני יכול לברך לבד, מחוץ לבית אני אסור לי לברך לבד, ושאני חייב להיות שייך. אני חושב שזה עושה סדר ועושה שכל בהיגיון, גם במילים של חז"ל. וגם בסברות, וגם מסביר את שיטת הרחונים. ולכן, מה שאומר, דין אחסנאי. אחסנאי חייב בנר חנוכה. רוצה לומר, שלא תאמר, שכמו שאתה אורח עכשיו, אז אין לך צורך להשתייך. אם הייתי בבית, הייתי, לא, אחסנאיך, אתה חייב להיות קשור לאיזה מקום. לאיזה מקום? תחליט. אם אתה עכשיו... באמת, רווק, אין לך בית, אין לך איזו השתייכות. אין לך איזו השתייכות. אז תשתתף עם המשפחה הזאת. אבל אם אתה, יש לך בית, אגב, ולכן אני קצת לא נוח לי, בהלכה למעשה אני לא הולך לחלוק חלילה על הפוסקים. אבל בפשטות, מצד האמת, לפי הלימוד פה, שאני מאמין בו מאוד מאוד מאוד, גם אשכנזים יכולים לצאת ידי חובה בבית שלהם, מהמשפחה שלהם. אפשר גם לצאת ידי חובה פה, זאת אומרת, זה הבית שלי, זה המשפחה שלי כרגע. אבל בפשטות, ההנהגה שרוב הפוסקים הספרדים אומרים, אתה יוצא ידי חובה בבית, שמדליקים עליך, היא עולה בקנה אחד עם התפיסה המהותית של הדברים. ככה אני מבין, מהלימוד. ולכן אמרתי גם, זה לא אשכנזים ספרדים, זה איך תופסים את הדברים. מה? הפעם, יש מסורת השתלשלות של תורה שבעל פה. בעזרת השם יבוא משיח, אני חושב שיגיד כמוני.
איך אני רוצה להאמין? או ששנה הבאה, אני עכשיו אחרת, אני לא יודע, אבל היום, בלימוד שלי, לא יודע, אני אומר, באמת, אני בכנות, את השיעור הזה, את הדברים האלה, אתמול ישבתי ולמדתי. את השאלה הזאת של ההבדל בין לצאת ידי חובה, לא להתקבל לצאת ידי חובה כשאתה מחוץ לבית, לתוך הבית, זה עלה כשאלה בישיבת רמי. ואז אמרתי את הסברה הזאת, ככה שלפתי את הסברה הזאת, ואמרתי, רגע, אם זה ככה, אני צריך לעשות לך שיעור בחודש, שבתי אתמול בלילה, וזה שיעור שמולד אתמול בלילה, למי ששואל אם זה כתוב במקום אחר, לא, זה לא בקהל תערוג. זה חילוש, יכול להיות שנה הבאה אני אגיד דברים שאמרתי, טעותי בידי, אז לא יודעת, דברים פשטות חצי גולם, זה מה שאני, למה זה לא, יש שאלות של מסורת, כמו שאני, בסדר, לא יגיד עכשיו לעשות משהו אחר, מרב שלום זמן נוירבך, או מ... יש, אדם צריך לדעת, החזון של הישיבה, אנחנו חוליה בשרשרת הדורות. אז אני מאוד שמחתי שראיתי את המילים של הרב זילבר, שאני יכול להגיד, אני עומד על כתפיו, הוא אומר, אין לזה סברה, בסדר גמור. אני, אבל אגיד הלכה למעשה, אתה שואל אותי מה אני אגיד לילדים שלי, יכול להיות שאני אגיד להם עכשיו, לקבוד זה, שככה צריך לעשות. אבל קטונתי, אני באמת לא שייך למרחב גדולי הדורות שניצבים ופוסקים. אני יכול להגיד מה אני יודע דעתי, בלימוד בוודאי, זה, שזה אני מקבל מזכורת, בשביל להגיד מה אני חושב בלימוד. והלכה למעשה, אז עוד פעם, זה לא מה שאני אומר עכשיו, זה לא סותר את ההלכה. אפשר ככה לנהוג. גם אשכנזים יכולים לנהוג ככה. בטח לדעת הרב עובדיה שאשכנזים בכלל צריכים להיות ספרדים, אבל גם עם האשכנזים אפשר ככה לנהוג. זה בסדר גמור. אני חושב שזה עולה בקנה אחד עם איך שאני לומד. האם אני צודק? אני מאוד רוצה להאמין שכן. אבל אני יכול להגיד, כן. זה מה שאמרתי, שאני לדעתי יוצא פה. אני אומר, אני חושב, אפשר גם להגיד אותה. אפשר גם להגיד שיש פה גם מרחב שנקרא בית שלנו. זה גם בית. אני כן חושב שהישיבה זה בית. אני חושבת ישנה עוד סברה, שזה לא רק בית, זה אפילו בית כלא באיזשהו מובן, כי חושב שיש ביקורות וזה, אתה לא ככה יכול לצאת ולבוא מפה מתי שאתה רוצה, אז זה עוד יותר, אסירים בבית הכלא. מדליקים לראות חנוכה בברכה או לא? זה הבית שלהם לדעתי, לכל אייל וזה הבית שלהם. אנחנו לא אסירים בבית הכלא, אבל יש בחינה כזאת שלא אתה אדון למתי אתה הולך. חיילים בצבא, זה הבית שלהם, רוב הזמן. זה נכון, כן, הרב מרדכי אליהו במחילה, הוא אומר שישיבה זה לא הבית, למה? אנשים הולכים, כשהם חולים, הולכים הביתה. סברה יפה נחמדה מאוד, אם כי הרב מרדכי לא היה לראש ישיבה, אני חושב שזה לא סברה טובה, כי אנשים הולכים לבית חולים, כשהם חולים, אז מה אומר זה? מהבית הולך לבית חולים, אז מה אומר זה? לא הבית שלו, כי הוא הולך לבית חולים? הוא אמר זה סימן, סימן משעשע, אפשר לדון בו. אני חושב שאפשר לראות הבדל. ראשי ישיבות, בגדול ראשי ישיבות פסקו שאנשים צריכים לברך בישיבה. אולי ככה חשבו שאנשים יהיו יותר בחנוכה, בישיבה. לא תמיד הלך להם, אבל בגדול, אני חושב שכן, צריך לראות, זה בית הדרבנן. אני באמת חושב שזה מקום של בית. אני חושב שיש מקום לראות את זה ככה. אבל הנה חינם, מי שאומר, זה הבית שלי, ואני רוצה לצאת לחובת כמו וי-פיי, אני רוצה לצאת לחובה דרך ההורים, זה בסדר גמור, גם לאשכנזים, ככה יוצא מהלימוד. כן. בטח שכן, אצלי בבית נגיד, כל בני הבית מדליקים. בנים ובנות. מברכים? כן, מדליקים אכפת לי, תדליק. להדליק זה לא בעיה. כן. גם אשתי, גם אשתי. גם אשתי מדליקה וברכה. זה פשוט שמותר, כן. אני אומר, למה אתה, המשפחה זה תראה השתייפות? אם נגיד, אדם שיודר לבד, בית עם ברכה, מדליק עם ברכה. נכון. זאת אומרת, אין לו השתייפות של משפחה. כן, אבל זה משהו, בסוף אתה צריך גם שיהיה לך נר חנוכה, ואם יש לך תנאי, אתה צודק. יש גם השתייכות למרחב הכללי, הגדול, למשפחה, ואין לי קהילה, יש לי בסוף את המרחב של עם ישראל. כן. אם יש לי עכשיו, בית פה, ויש לי גם בית במקום אחר. ואני נמצא שם, ובצד הייתי, כאילו הבית שלי, המשפחה שלי,
זאת אומרת, לא יודעת, איפה אתה גר, לא יודעת את הסיטואציה. יש לי בית שלי, ויש בית נוסף, יש להם בית קיץ כזה, בית... נו. אז אני עכשיו, יש לי משפחה שלו, יש לי שם, אני מכיר לא רואה. זה בית שהוא כן שלי, אבל אני מפגש עם המשפחה. אז לכאורה, יש פה גם דין של חשד, אז כן מקום שהוא יברך בעצמו. בטח אם הוא... זה לא גרם מדין מהדרין לכאורה. עוד בטח שיש לך בית. וזה, אם זה אשתך, זה משהו אחר קצת. זה ילד של, של הורים, זה קצת שונה מאיש ואישה, שאשתו כגופו. יש פה חלוקות שאפשר לדייק אותן, ולקחת, להוסיף לזה עוד כל מיני דברים, כמו ששתי פתחים, פני חשד, אז יש עוד בית, אז שיהיה דולק, וגם יש עניין שאדם יהיה בחנוכה שותף אקטיבי אם הוא יכול. שוב, זה לא המנהג המקובל. זה לא המנהג המקובל. כן. זה לא המנהג המקובל. צריך לדעת, מצד האמת, מצד האמת הלמדנית, העיונית, לא מצד מסורת הפסיקה, בוודאי שאפשר. רק יש מסורת פסיקה, ואנחנו, זה חלק מהדברים שקיבלנו על עצמנו, שלעם ישראל יש מסורת, פסיקה שהולכת, וזה חשוב לשמור עליו, במיוחד אנחנו מדברים על העולם הזה של גיור וכשרויות. תפארת ישראל כותב, הגר"א כותב, כולם כותבים, שאפשר אפילו לחלוק ולהסביר משנה הפוך מגמרא, אבל לא הלכה למעשה. בסוף, אני יכול לחשוב מה שאני רוצה. בראש יש ארבע בתים בתפילין של ראש. תחשוב מה שאתה רוצה. בתפילין של ראש יש בית אחד. תעשה מה שאני אומר לך. לא כי אני רוצה לכפות את דעתי, אלא כי בסוף יש צורה לעם יהודי. וצורה של עם יהודי זה שאל אביך ויגד חסניך ויאמרו, זה הרבה יותר גבוה ועליון ממה אני חושב. ממה אני חושב. ולכן זה נכון שאדם ינהג כמנהג עדתו ומנהגי אבותיו, כי יש בזה ערך שבסוף במצטבר, הוא הרבה יותר גבוה מלעשות כפי מה שאני חושב. שוב, זה מאוד קשור לשאלה כמה אני מבליט את דעתי ואישיותי, מול כמה אני קשור למרחב הכללי שנקרא העדה שלי, המשפחה שלי, השושלת שלי, המסורת שלי, שבאמת זה חלק מהעניין שמשה קיבל תורה מסיני, מסרה לי יהושע, ויהושע זקנים וכו' וכו', וזה ממשיך הלאה בכל הדור. זה לא תפס. אנחנו יודעים להגיד היום, במרחק ההיסטוריה, שכל המחדשים והמשנים לא שרדו. זה לא שרדו בראי ההיסטוריה, בסופו של דבר, זה הגיע למקומות של להפך התורה. חשוב מאוד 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 לעשות דברים כמו שסבא שלי עושה. ואם הסבא שלי עושה? אז זה משהו אחר. אם זה מנהג שטות, אם זה מנהג טעות, יש דיונים שלמים בגמרא ובראשונים. אם זה מנהג טעות, אז צריך לשנות, כי טעות. אם זה מנהג שטות, זה שאלה. כן, אומרים, המנהג זה אותיות גיהנום, זה נכון, אבל גם לא לנהוג זה גם מביא לגיהנום, כלומר, צריך בשום שכל. בשום שכל, לא כל דבר צריך לקדש, אבל אני אומר לכם, אחרי הרבה שנים, כשאתה מסתכל אחרי, מתחכה אחרי מנהגים, הרוב גדול של המנהגים יש להם שורש באיזשהו נקודה. יש להם, צריך להתייחס אליהם. גם אם רוצים לבטל משהו, צריך המון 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 זהירות, לחשוב על הרבה הרבה מסביבים. בזה סיים, כי זה, יש ארוחת צהריים, אספר בסיים הבדיחה. זה... בדיחה בתוך בדיחה. פעם התכנסו, היה מפגש פסגה. רבנים, רב, קאדי מוסלמי וכומר נוצרי. ואמרו, בשביל לעשות שלום בין עם ישראל, בין העולם, בין הדתות, שכל אחד יוותר על משהו. אז המוסלמי אמר, אני מוותר על חמש תפילות ביום, ניישר קו כמו היהודים, שלוש תפילות. וזה המוסלמי. הנוצרי אמר, אנחנו במקום להאמין בשילוש קדוש, נאמין באל אחד. והיהודי אמר, אני מוותר על ה... יש אצל האשכנזים, במוסף של שבת, יש פעמים, יש שני תפילות שנקרא יקום פורקן מנשמיה. אנחנו מבטרים לה יקום פורקן השני. זו התגובה של כולם. סיפרו את זה, בדיחה של רב אברום שפירא זצ"ל, ממרכז.
סיפרו את הבדיחה. מה הייתה התגובה שלו? מי ירשה לו לוותר על יקום פורקן השני? צריך זהירות גדולה מאוד. איפה דברים מתגלגלים? בסדר? אז נעצור פה בזה.